היי חברים, אז לאור הפניות שקיבלתי, האם אנחנו עושים גם גוגל? אז כמובן שאנחנו עושים גוגל, קמפיינים, גם רגילים, גם של שופינג, לאתרי תדמית גם. אני רוצה להציג לכם קצת נתונים, לקוח שמתעסק בתחום השירותים, מקבל לקוחות, כמו עריכת דין, כמו יועץ מס, יועץ עסקי, ועוד הרבה שירותים. הגיע אלינו עם קמפיין שהשקיעו בו 2,400 שקלים, כמו שאתם יכולים לראות כאן, הכניס 14 המרות, עוד קמפיין ב-729 שקלים, הכניס 9 המרות, עוד קמפיין ב-926 שקלים, הכניס 4 המרות. זה לא היה מספיק ללקוח ברמת כמות ההמרות החודשית, זה לא היה מספיק ברמת הסגירות החודשיות. אנחנו קצת למדנו את העסק, ואני רוצה להראות לכם את הנתונים שאנחנו השגנו אחרי חודש אחד של עבודה עם הלקוח. אני אעבור פה חודש, שימו לב, ב-2,200 שקלים, 85 המרות. אנחנו חסידים של מעקב המרות, אז 39 טלפונים, 3 וואטסאפים ועוד 43 השארות פרטים בדף נחיתה. קמפיין נוסף, 40 המרות, עוד פעם 14 טלפונים, וואטסאפ אחד ו-25 השארת פרטים. זה הכל באותו חודש, ועוד 3,000 שקלים, 35 המרות, 13 נתוני טלפונים, 8 וואטסאפים ו-14 השארת פרטים. התקציבים אכן גדלו בהשוואה לקמפיין הקודם שלו, אבל היות והתחלנו עם קמפיין אחד והצגנו לו עם הקמפיין הזה, ובמהלך החודש הוא ראה את כמויות הלידים שהוא מקבל, אז הוא נתן לנו אופציה להמשיך ולהשקיע עוד תקציבים בעוד קמפיינים, וביחד הגענו למצב של המון לידים, והלקוח הזה איתנו כבר השנה שנייה. עשה קפיצה עסקית, הוא מצליח לסגור המון מהלידים, זה לידים מגוגל, גוגל זה איכותי ביותר. ממליץ לכם, מי שלא חווה נתונים דומים, מוזמן לדבר איתי, אני אשמח לעבור על הקמפיינים ולבדוק אם אנחנו יכולים לעזור לכם בקמפיינים. בהצלחה לכם.